טוב, אז חברים, לנו יש בעיה. לאיש יש טרנד. כזה הראש שלי מאוד נחמד לחשבון. ב50 עוקבים. לייב אני מעלה כאן סרטונים. אסור לי להשמיע את זה. אוקיי, אז לנו יש בעיה. טרנד חדש, יש בעיה. אנחנו נראה על כל סרטון יש את האסטג הזה. תראו את האסטג הזה, הוא פשוט בכל סרטון. יש לך לא מייקראפט לסרטון בריידרות. זה אותו האסטג. ואני לא אוהב את זה. בכלל. אז אתם, כן אתם ורק אתם, נעזור לי שאני בודקת כאן. יש לנו מלא סרטונים עם האסטגים האלה. עליה ולמלא. אבל אתם, כל הסופים. כן, אתם כל הסופים. כל 43 פלאים טובים שלי. דרך חופוק. הולכים על כל סרטון שאתם מעלים. סב לאבוקדו. כולם אסטג סב לאבוקדו. סב לאבוקדו. ננסה להמשיך את כל הפלייליסטים, אולי עם בריתו מזון, אולי עם כל סרטון גויה. מה העליתי על זה? למה העליתי על זה? זה מסך שחור ודפק. אז כן, אתם חייבים כל סרטון שלכם, לפני שעתיים כל סרטון שלכם אסטג סאב לאבוקדו. ככה אנחנו הולכים. אוקיי. יש נכון סרטון הזה, יש. וזה עשוי. אולי זה איזה משחק, אולי זה איזה טרק. הוא שחקוף. כל סרטון. זה לאבוקדו ותעשו